נפתלי, אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא מרוצה. אני אגיד לך גם למה לא מרוצה. כל העם מחוסן, כולם מחוסנים, בלי הכרת תודה למי שהביא את הזריקות, כולם מסתובבים, אין הכרת תודה לביבי. אתה מבין? ממש השפילו אותו. אני רואה את זה כעין השפלה. בן אדם הביא, השקיע מעצמו, כולם מטיילים בכפויי טובה. כפויי טובה שלא נותנים את הזריקות. וגם מה שאני רוצה להגיד, דניאל, אלילה ומיכאל, הזריקות מוכנות בנדבק. אתם יכולים להתחסן ולנסוע חזרה לאוסטריה. אין שום בעיה לאזרח ישראלי. זה מה שעשה ביבי. דואג לילדים שלנו, שכל אזרח יכול אפילו בשדה התעופה בן גוריון, הוא לא חייב להיכנס לישראל אם הוא לא רוצה לקבל את הזריקה, ולנסוע חזרה למקום איפשהו חפצו, מה שנקרא. תגיד, נפתלי, לאור תוצאות הבחירות, איזה ממשלה לדעתך תקום? רק ימין, כרובם ימין. אם אתה לוקח את כל המפלגות, זה הרוב ימין. סער ימין, בנט, הרוב ימין. השמאל מרקד, מאימתי השמאל חשב על בנט להמליך אותו? מרוב השנאה שלהם לביבי, רוצים להמליך את בנט עם 7 מנדטים. אתה מבין? לא היה ולא נברא בתולדות הדמוקרטיה עם אריסטו שהמציא את הדמוקרטיה, שומע דבר, מתהפך בקברו. אבל נראה לך שסער באמת ילך עם בנימין נתניהו בסופו של דבר? כולם רוצים את הכיסא, כולם שואפים על הכיסא, ניר, זה לא זה. כולם שואפים על הכיסא, זה משרה. כמו שאני אומר לך, אתה יודע מה זה להיות ראש ממשלה? אתה נכנס להיסטוריה, זה חלק בית של התנ"ך, אתה ראש ממשלת ישראל. יש לך ערים על שמך, שכונות על שמך, מרכזי תרבות, הכל על שמך. מי לא התפתה להיות ראש ממשלה? טיפש זה שלא התפתה, וזו הדאגה שלי. עכשיו, אם הציונות תגבר על הטיפשות של בנט, שהוא לא ייכנס להיות ראש ממשלה. בטח, מה זה? נראה לך שהפעם יש סיכוי שתקום ממשלה יציבה ל4 שנים, או שהולכים שוב לבחירות? תראה, במדינה הזו זה הכל מעורבל, אתה מבין? אי אפשר לדעת. אנחנו 4 בחירות, זה לא צחוק. נכון. אנחנו עומדים להיכנס לבחירות החמישיות. אבל מה שנראה בשטח, שביבי על הסוס. רק הוא צריך לתפוס את הרסן והכל בסדר. אתה חושב שביבי באמת יכול לנהל את המדינה במקביל למשפט? הנה, עובדה, הכל בסדר. הנה, הוא במשפטים, לא, היו לו כמה דיונים, הנה, הכל בסדר, הכל דופק. תרופות יש, הכל יש, אנשים שמחים. למה לא? למה לא מתפקד? תאמין לי, זה שועל קרבות, בכל התפקד. תעיר אותו ב-4 בלילה התפקד. זה שוטר אדם בעל ניסיון כמו ביבי, לא היה ולא נברא. כל אלה ועוד משהו, כל אלה שמתמודדים נגדו, אלה בני יוצא קרביים שלו, בני תפוחים, מי היה בנט? אם ביבי לא הביא אותו, סער, מי היה? ביבי הביא אותו, מי הם? תמיד זה עבד כמלוך הם רוצים להיות. תגיד, נפתלי, אחרי שתקום ממשלה בעזרת השם, מה הנושא הכי חשוב שצריך לטפל בו? נושא, עוד פעם, הנושא הזה לחשוב קדימה, אתה מבין? בסדר, אנחנו מחוסנים, הכל טוב ויפה. מה יהיה עם המוטציות, אתה מבין? צריך להביא עוד חיסונים, עוד כלום. ומי עומד בפרץ, מה שנקרא? גנץ. זה ארוך כמו שרוך, טיפש כמו נעל. למה הוא עושה את זה לדעתך? עושה את זה, כי יש לו, הוא רוצה להיות שר הביטחון. הוא רוצה האנטנה הזו, על מה? בני ישראל, ילדים, נשים בהיריון וכל זה, אתה מונע תרופות. אז זה שילך את ה3 מיליארד, אנחנו נהיה בטוחים שיש לנו חיסון כמו שהיום יש לנו. שיהיה לך לב בשר. אתה הבנת אותי? אפשר לתת לך צ'וקולטה?
שיהיה לך לבשר. תודה רבה. אני נשאלת רעיון. סליחה. אני אוהב לכל חרטה, מה אתה מותן לך? הוא אוהב אותך. איפה באת? מהשמאל, מהימין, מאיפה? אני רוצה שתברך את אחותי שאתה מולדת. רק שנייה, שנייה. מי? אני רוצה שתברך את אחותי עם כך. בוא, בוא, אתה תגיד. כן, שמה? רגע, שמחה, קוראים לה שמחה, היא מולדת 70. רגע, טוב? אני רוצה שתברך אותך. חכה, שנייה. טוב, בבקשה. לשמחה יקרה, יום הולדת 70. מאחלים כל בני משפחתך היקרים והכל שיהיה תראי נחת ושועת השם כרף עין ואין לך מה לדאוג, הכל יהיה בסדר ויהיה טוב, הכל יהיה טוב, נשמה, אל תדאגי שמחה, הכל בסדר, שועות השם כרף עין, רק שועות תראי, הכל יהיה טוב בעזרת השם. יום הולדת שמח, מכל בני משפחתך אוהבים אותך עד מאוד. עכשיו יש לך חבר קוראים לאמנון, מה אתה מאחל להם? ולאמנון גם בן זוגך, הכל יהיה טוב, וזהו, שמחה שהכל יהיה טוב, ושועת השם כהרף עין. אמן. תגיד נפתלי, מה החוק הראשון שצריך לקדם? החוק הראשון שצריך לקדם, לעזור לקשישים. זה באמת, זה דבר שצריך מאוד מאוד לעזור לקשישים. אתה הבנת? זה החוק הגדול בזה שצריך להגיד עזרה לקשישים, עזרה למי שאינו יכול לקלקל את ביתו בשכירות, לעזור להם. אתה מבין? זה העזרה, קודם כל העזרה, זה החוק. כן. ואחר כך שיעלו לבלפור יעשו מה שהם רוצים. למה? מי עולה לבלפור? כל הסבעים. כל הסבעים, אתה לא תראה מי בקושי מזרחי על האצבעות. כל הסבעים שפוחדים מהאבא, מהירושות של המפעלים והעסקים, עולים לבלפור, בלפור כדי להפיל את נתניהו שעוזר לעניים פה, והם באמת שהוא עוזר. רוצה להגיד עוד משהו, נפתלי? מה נגיד? אני עוד משהו ברשותך, למיכאל, לילדים שלי שבאוסטריה, שיבואו להתחסן, מיכאל ואלינה, כמו שאמרתי, ציינתי לפני כן, בבן גוריון מחכה זריקות לכל תושב ישראל, יליד ישראל, יכול לקבל את הזריקות ולחזור למולדת השנייה שלו. והכל יהיה בסדר, מיכאל, דניאל ואלינה, אוהב אתכם וכל טוב. מה את חושבת על תוצאות הבחירות? אני כאובה, אני בכלל חשבתי שלא צריך להצביע. אני חושבת שהעם שלנו כבר צריך לתפוס את עצמו. עוד בחירות בתקופה כזאת קצרה של קורונה, שאנשים סגרו עסקים, שמסתובבים ברחובות חסרי פרנסה. עוד הוצאה? אז תגידו, צריכים לעשות פפגנדה. יש לי הצעה אזרחית קטנה. אולי היה תורם לשכבות הנחלשות את כל הכסף של הפפגנדה, ואז פעם ראשונה הייתי בוחרת. אבל מה הולך פה? נו, בתוצאות ידועות. העם טיפש. העם רוצה להציל את ביבי, שיש לו פנסיה ויש לו כסף, ולא חושב להציל את הנוער שמסתובב פה. דייקה, במחנה יהודה, ילדים מסתובבים פה, בלא בית, בלא שום דבר. להציל את נתניהו? נו, נו. אבל ראינו שרק חצי מהעם רוצה להציל את נתניהו. סבבי, בוא נמשיך הלאה. אני בעד השם. אני בעד הנוער המסכן, אני בעד השכבות הנחלשות. דבר. לדעתך תקום ממשלה עכשיו? דעתי אינה חשובה, אני אישה קטנה. בוודאי תקום ממשלה, אז אם לא הפעם, יהיה עוד הפעם, ויהיה עוד בזבוז כספים של הציבור, ויהיה פה, עשו פה פפגנדה, במחנה יהודה עשו פפגנדה ביום הבחירות. מה יהיה? יהיה, השלטון תמיד מתענג. הפרולטריון אוכל אותה.
הלאה. מה הנושא הכי חשוב שצריך לקדם אחרי הפירות? הנושא הכי חשוב, אם אנחנו באמת מדינה שנקראים, אנחנו נקראים יהודים, רחמנים בני רחמנים, הנושא הכי חשוב לחזק את השכבות החלשות, לחזק, לתת גם אפליה מתקנת לא לערבים רק ולא רק לאתיופים, גם לאישה בת 60 שעוד מעט תשלחו אותי כמו באלסקה למות בקור, אוקיי? וכמובן הנוער, שזה העתיד שלנו, לבנות אותו, לעזור לו, להקים מקומות שיכילו את הנוער השבור. רוני, מה אתה חושב על תוצאות הבחירות? אתה מרוצה מהן? אני באמת רוצה להציע לכנסת לעשות 4-5 מפלגות. כל המפלגות האלו זה סתם מיותר, וחבל על הבזבוז של הכסף שלנו. הממשלה צריכה לחשוב, לא צריכים יותר מדי מפלגות. אז עכשיו עוד פעם יכול להיות בחירות, אנחנו נגיע לבחירות של עשירי גם, זה יכול להיות. אבל חבל. אני מעדיף שביבי יישאר במקומו, וצריך לבחור בו וגמרנו. תודה רבה לך. אתה חושב שהפעם יש סיכוי שתקום ממשלה יציבה לארבע שנים? לא, זה לא נראה לי שיהיה ממשלה. אז הולכים לבחירות חמישיות? עוד פעם יהיה בחירות חמישיות. זה בטוח. אתה חושב שנתניהו... אני רואה את זה ככה, זה לא... אני... תשמע, אני... חבל על הבזבוז של הכסף שהולך במדינה הזאת. חבל עליו, חבל. צריך לבחור בו וגמרנו. ביבי עושה לנו הרבה דברים עשה. דאג לנו לזריקות, דאג לרפואה, דאג לכל. אפשר לזרזל בו. אתה מבין? צריכים לשיר אותו, אין לנו ברירה. אין מישהו אחר, את מי תשים במקומו. אין לנו, באמת שאין. אתה חושב שנתניהו יכול להמשיך לנהל את המדינה במקביל למשפט שהוא? בוודאי, בוודאי. 100%, 100%. כן? אפשר לתת לו חופשי חופשי. הוא ממש עשה. תראה איזה דברים הוא עושה במדינה שאף ממשלה לא עשה. עושה שלום לכל המדינות ערב. מביא לנו הכל, לא חסר כלום, נלחם בכל המחבלים שצריך לעשות, הוא עושה. הוא לא מחסיר כלום במדינה. אני מציע, באמת, אני ליכודניק, לא משהו, אמור הוא עשר. באמת, דאג לנו לכסף, דאג לנו לזריקות, דאג לחולים, דאג לרופאים, דאג לחיות, דאג לכל הוא היה. אחרי שתקום ממשלה, מה הדבר הכי חשוב שצריך לטפל בו? מה חשוב להקים ממשלה? אחרי שתקום הממשלה, נו? מה הכי חשוב לטפל בו? לטפל בדמי אנשים שלא עובדים, שאין להם משכורות, לדאוג לזוגות צעירים, שאין להם דירה. צריך לחשוב על זה שהזוגות צעירים מסכנים, המשכנתה הורגת אותם. זה לא קל. צריך להתחשב על זה גם, כי אנשים לא חושבים על זה. אני באמת לא מתפלא שהממשלה לא חושב על הזוגות צעירים גם כן. נורית, את מרוצה מתוצאות הבחירות? אבל עוד אין לנו בחירות סופיות. אבל ממה שיצא, את מרוצה או שזה לא מספיק טוב לדעתך? לא מספיק טוב, כי אני הייתי רוצה שיקבל ביבי יותר מנדטים. כי בינינו, מי יותר מתאים לו להיות ראש ממשלה? מי, לפיד? לפיד לא יודע לדבר בכלל. גנט? מתאים לו רק מדהים. הוא גבוה, חתיך, רק מתאים לו להיות אלוף. אבל תגידי, את חושבת שנתניהו יכול לנהל את המדינה במקביל למשפט שאמור להתנהל? בלי שום ספק. ואני בעד שיבטלו לו את המשפטים. כי אני אגיד לך את האמת, לא מגיע לו, כי הוא לא עשה כלום. הוא סך הכל עשה טוב למדינה שלנו. מיליון שנה. תגידי, נורית, ואיזה ממשלה היית רוצה לראות? יציבה, לכמה שנים טובות, ולא כל שנים וחמישי שיהיה בחירות. את חושבת שזה אפשרי לאור התוצאות? אפשרי, אבל אם רק אם הציבור ירצה. הם צריכים לבחור יותר את ביבי, ולא מישהו אחר. אחרי שתקום ממשלה, מה הנושא הכי חשוב שצריך לטפל בו? הבריאות. הבריאות, הביטחון. אלה בראש מעייניי.
ושהקורונה, אתה יודע, קודם כל